הטלוויזיה של השנה הייתה מעניינת במיוחד. כדי לעשות סדר בדברים, פנינו לכתבנו בלוס אנג'לס, יניר דקל. צהריים טובים יניר, איפה אתה בדיוק? שלום עמית, ערב טוב ישראל, אני נמצא כאן בסנצ'ורי סיטי בלוס אנג'לס, בכניסה לאולפנים של פוקס, כאן מצלמים בין היתר את הסדרה ניו גרל, שזה אחד הלהיטים הנוכחים בטלוויזיה האמריקאית. אנחנו מיד נדבר על הלהיטים הגדולים של הטלוויזיה בשנה האחרונה, אבל קודם חייבים להזכיר את החזרה של כוכבי הקולנוע אל המסך הקטן. אז כן, יש תופעה ממש מעניינת שקורית לאחרונה בהוליווד ומתחזקת ממש השנה, זה מעבר של כוכבי קולנוע למסך הקטן, בין אם זה זוי דשנל מניו גרל ששיחקה בטלוויזיה ואז עברה לקולנוע, היא שיחקה ב-500 ימים עם סאמר ויסמן עם ג'ים קרי ועכשיו היא חוזרת, גם אנג'ליקה יוסטון וג'ניפר גודווין עושות קאמבק לטלוויזיה, וגם קריסטינה ריצ'י, דון ג'ונסון ואיתן הוק. התופעה הזאת מתחזקת עמית בגלל המשבר הכלכלי ובגלל שפשוט מפיקים פחות סרטים השנה או בשנים האחרונות מאשר פעם. ועכשיו בוא נדבר קצת על הלהיטים באמת בטלוויזיה. נדמה לי או שמישהו ניסה להפחיד אותנו על המסך? כן, הערוצים הלכו בשנה האחרונה על לא מעט סיפורי מתח ואימה, עם המתים המהלכים שנכנסת עכשיו לעונה שנייה, וגם אינטרפטציות לסיפורים ידועים כמו סיפורי אחים גרים ו-Once Upon a Time, שזו סדרה שבעצם מאגדת את דמויות סיפורי הילדים שלנו. ובין הסדרות האלה, אתה מספר לנו על אחת שעשתה רעש יותר מכולן. כן, אז הבאז של השנה בטלוויזיה הייתה ללא ספק הסדרה סיפור אימה אמריקאי של יוצר הסדרה גלי, ריין מרפי, שזו סדרה מתח ואימה חדשה שבמרכזה זוג הורים וילדה שעוברים לגור באיזשהו בית רדוף רוחות של האנשים שגרו בו לפניהם. ואי אפשר בלי כמה מילים על אקס-פקטור, התוכנית של סיימון קאוול. נכון, סיימון קאוול די הצליח לעניין את האמריקאים עם אקס-פקטור, שהיה רצוף דרמות גם על המסך וגם מאחורי הקלעים לאורך כל העונה, והביא כמובן הרבה רייטינג והרבה כסף. מה שבהחלט יהיה מעניין לראות עכשיו זה מה יקרה עם אמריקן איידול. האם זה ימשיך לעניין את הקהל האמריקאי או שהם פשוט יתאהבו בפורמט החדש של סיימון קאוול. דרך אגב, זה לא משנה כך או כך, כי שתי התוכניות באות מהמשרדים שמאחוריי, אז גם אם תוכנית אחת תשרוד או שתיהן, כאן סופרים את הכסף. תודה יניר, שנה טובה. תודה רבה עמית, להתראות ושתהיה שנה אזרחית מצוינת לכולנו. Now we have only 2 minutes. You said you had information about an attack. I have information. Prove it. The guards are coming.